בעצם זה שאתה מדמיין ש... כן. שאתה הולך להצליח, הרי אתה יודע שאתה משקר, אתה יודע שזה לא ככה. כן. אתה מדמיין שאתה הולך להצליח, ואז אתה שמח. כן. אתה יודע שזה סתם דמיון, אתה יודע שלא הצלחת. שעוד לא הצלחת. אתה יודע שיש ודאות שתצליח. אם זכית בלוטו, מתי אתה שמח? כשזכית, כשהלכת בדרך למפעל הפיס, כשקיבלת את הצ'ק, אחרי שהפקדת אותו, אחרי שהשתמשת בכסף. מתי אתה שמח הכי הרבה? כשזכית. למה לא כש... אבל אתה עוד לא יודע שתשתמש בו, אולי בדרך ישתדעו אותך. אולי פתאום לא יהיה כסף לקופה. אולי יביאו לך עיקול על הכסף. עכשיו יש לך את האופציה בוודאות, לא משנה. איך שזכית? באמת, עכשיו, האם כשזכית אתה שמח, נגיד, עכשיו, ואחרי שאתה הולך לקבל את הכסף, אתה מקבל את השמח עוד יותר, או אותו דבר? או שכבר השמחה בכלל דועכת? בכלל, דעתי, זה כבר לא משנה. באמת? אוק, אז מה השאלה? מה השאלה שלך, אדוני? לא יודע, אם החיסרון לא התמלא... אין, לא יודע, תביא את השאלה. קודם כל, האם זאת שמחה אמיתית? השמחה הזאת? האם זאת שמחה אמיתית? תשובה, תגדיר שמחה אמיתית. שזה לא שקר, שאתה לא עובד על עצמך, שיש לך סיבה אמיתית להיות שמח, שזה לא... האם אתה חושב שיש לבן אדם סיבה אמיתית להיות שמח? בסיטואציה שאני תיארתי, לא. אז זה לא שמחה אמיתית. אוקיי. מה זה שמחה אמיתית? איפה היא? אז תשאל אתה, מה זה עבורך שמחה אמיתית? אני רוצה ודאות, כלשהי, שאני יודע שאני מצליח. אוקיי, אז הנה, נתת את התשובה, ודאות כלשהי. מה אתה חושב? דבר. אני חושב שיש חיסרון מסוים, שמשם נובעת השמחה, כי הבן אדם חושב שאם הוא הולך למלא את החיסרון, שמחה לא אמיתית, בוא נגיד. ולפי ההיגיון, שמחה אמיתית תבוא כשהחיסרון אכן מתמלא באופן אמיתי. באופן אמיתי? מה הגדרה של באופן אמיתי? שתאמין לחושים שלך, נגיד, שזה התמלא? ואיך אתה יודע שהחושים שלך צודקים? בלוגיקה, לא משנה. לא, זה... איך אתה יודע שהם צודקים? אתה לא בטוח שהם צודקים. אתה יודע שאתה משקר את עצמך, אתה יודע שאתה לא באמת יודע את זה. נכון? נו, אז מה זה שמחה אמיתית? אז זה נראה לי כאילו, אני לא יודע, אני חושב עצמי יש דבר כזה בכלל. טוב, נו, תשובה פשוטות, מה נסגר? מה זה שמחה? תחושת מילוי רצון, נכון? מאוד פשוט, אמת? יפה. יש מילוי רצון מוחלט, יש מילוי רצון יחסי. כל זמן שזה יחסי, אז גם השמחה יחסית. מוחלט, מוחלט, זה הכל. מה זה אומר? שכל השמחות שבעולם הן יחסיות. למה הן יחסיות? כי אתה לא באמת בטוח שזה קרה, אתה לא באמת בטוח שאתה רוצה את זה. אחרי שקיבלת את זה, אתה לא בטוח שאתה רוצה רק את זה, אתה בטוח שאתה חושב שאתה רוצה משהו אחר, ואתה בכלל לא יודע אם מה שקיבלת אם זה טוב או לא, ואתה חושב שאולי יקחו לך את זה, ואתה אין לך ודאות שזה יישאר שלך, ואתה כבר רואה בזה את החסרונות, וכו' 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 והרבה וכו'. ולכן כל השמחות שבעולם הן יחסיות. לעומת זאת, אם אתה רוצה שמחה אמיתית, אתה צריך למלא את הרצון באופן מוחלט, למצוא דרך שבאופן מוחלט אתה תבין משהו שמלא לך את הרצון כל אחד, ושתהיה בטוח שהוא מלא, ושתהיה בטוח שהוא לעולם לא יתרוקן, ושאפילו תשכח מה זה ריקון של הרצון, וכו' וכו'. זהו. אז אתה לא תדע שאתה שמח. ובשמחה אמיתית של 100% גם לא תדע שאתה שמח, נכון. אז אין שמחה אמיתית. אה? אז אין שמחה אמיתית. אולי יש, ואתה לא יכול לדעת כשאתה חווה אותה. אולי יש כמעט שמחה אמיתית. זה יכול להיות. אבל הבנת, אבל הבנת מה הופך את השמחה לאמיתית. כן. מילוי הרצון. מילוי רצון, השאלה באיזה אופן? השאלה מה רמת הוודאות שלך שאתה רוצה? תראה, מה זה עצבות שאתה לא רוצה ושאתה חושב שזה קורה מה שאתה לא רוצה? ככל שאתה יותר בטוח שאתה לא רוצה ואתה יותר בטוח שזה קורה מה שאתה לא רוצה או שלא קורה מה שאתה רוצה, ככה אתה יותר עצום. ככל שאתה יותר בטוח שאתה רוצה את הדבר, אתה יותר בטוח שהוא קורה, ככה אתה יותר שמח, נכון? יפה. מה זה שמחה אמיתית? שאתה בטוח ב-100% שזה קורה, ואתה בטוח ב-100% שאתה רוצה את זה.
מה זה עצב אמיתי? שאתה בטוח ב-100% שזה קורה, אתה בטוח ב-100% שאתה לא רוצה את זה. יפה, אם אתה יכול להיות בטוח במשהו ב-100%, אתה יכול להיות בטוח משהו ב-100%, לא. אתה יכול להיות בטוח שאתה רוצה או לא רוצה משהו, לא. אתה יכול להיות בטוח שמשהו קורה או לא קורה, לא. ולכן אין שמחה אמיתית ואין עצב אמיתי. עצב אמיתי זה רק אם אתה בטוח ב-100% במשהו מסוים, ואתה בטוח שאתה רוצה את ההפך שלו. אבל אתה בטוח שאתה רוצה, איך אתה בטוח, אתה לא בטוח. אז זה ההיפוך של זה. אה? זה העצב, זה ההיפוך של זה בעצם, מה שאמרתי. כן, אבל אני רק מראה לך את זה. אני בא להגיד, לא רק שאין שמחה אמיתית, גם אין עצבות אמיתית. כי כדי להיות עצוב באמת, אתה צריך להיות בטוח ב-100% שזה נכון. אתה בטוח ב-100% שזה נכון? איך אתה עצוב? אולי זה לא נכון מה שאתה חושב שקור, אולי זה לא נכון. עכשיו, אלא מה, שמה מקרב את השמחה לאמיתית ומה מקרב את העצב לאמיתי? ככל שאתה מאמין יותר שזה קורה ואתה מאמין יותר שאתה רוצה את זה, ככה זה שמחה גדלה יותר. ככל שאתה מאמין יותר שאתה לא רוצה, אתה מאמין יותר שזה לא קורה או שקורה ההפך, ככה העצבות גדלה. זה הכל, תשורה פשוטה. בעצם הכיוון כדי... אם אפשר רק להיפטר מהבעיה, אי אפשר בעצם... מאיזה בעיה? מהבעיה שבגללה הבן אדם מומלל סלש שמח. אפשר רק להגיע לפתרון שבו אתה מעלים את כל הסיפור. אי אפשר באמת... מה אתה רוצה שיהיה? מה אי אפשר באמת? השלמות הזאת. כן, מה הייתה? השלמות. הדרך היחידה להגיע אליי, כאילו אתה לא יכול, אין מי שיחווה אותה. תראה, מה האמת? אתה רוצה את האמת? תקשיב. בשכל, זה הגיוני לומר שאם יש שלמות, אין מי שיחווה אותה. נכון? שאז זה גם פרדוקס, כי אתה אומר, אז היא לא מושלמת, כי אין מי שיחווה אותה. אבל זה שהשכל אומר, שאם תגיע לשלמות לא תוכל לחוות את זה, זה השכל אומר, זה לא אומר שזה נכון. אז זה שהשכל אומר לך, תקשיב, אם יהיה לך רק טוב, אתה לא תוכל לדעת את זה, מי אומר את זה? השכל. ואז הוא מרעס, אתה רואה, אז לא יהיה, אף פעם לא יהיה לך רק טוב, כי אם יהיה לך טוב, לא תדע את זה, אז בוא, מה יצא לך מזה? כן, אבל מי אומר את זה? השכל. אבל אם השכל אומר, אז זה חייב להיות נכון? לא. ולכן יש אופציה בקטלוג, שיהיה לך רק טוב, ואתה תדע את זה. יכול להיות עוד דברים שיקרה רק כך, אבל בעיקרון, זה שהשכל אומר, אין אפשרות, זה לא מושא אפשרות. זה כמו שאנשים משוכנעים שאם אתה קיים, חייב שיהיה לך חיסרון. זה לא נכון, זה שכל אומר, זה לא אומר שזה נכון. ולכן, למרות שהשכל שלך משכנע אותך שאין אפשרות להרגיש רק טוב, אתה עדיין מחפש אותו. למה? כי השכל עצמו יודע שמה שהוא אומר זה לא בהכרח נכון. אם השכל שלך היה בטוח שמה שהוא אומר זה נכון, אז הוא היה מבין שאף פעם אי אפשר להרגיש רק טוב, ואז הוא לא מחפש את זה יותר. ואז היה לך תמיד טוב. כן. עכשיו אולי יש פרצה. למה תמיד יהיה? עכשיו אולי יש פרצה. כי אם אתה לא מחפש רק טוב, זה אומר שאתה בלב שלם מקבל שיהיה גם רע. ואם אתה בלב שלם מקבל שיהיה גם רע, אז תמיד טוב לך. אבל אין משמעות הטוב גם. אין משמעות הזה גם. בוא נגיד אחרת. אם היית בטוח שאף פעם לא יהיה רק טוב, אז אף פעם לא הלך רע. בסדר? אולי גם טוב לך, אבל גם רע לא לך. לא. מה עוד הפעם? חוויית הטוב. אה? מחפשים חוויה של שלמות. לא משנה, אתה עכשיו מדבר איתי בשכל. אני מסביר לו שגם בצד השכל, אם הוא היה בטוח שאף פעם לא יהיה רק טוב, אז אף פעם לא היה לו רע. כי אם אתה לא חושב שיהיה רק טוב, זה אומר שאתה מקבל את הרע בלב שלם. כמה שאתה בטוח שאף פעם לא יהיה רק טוב, זה אומר שאתה גם בטוח שיהיה רע, ואז אתה גם מקבל אותו. וכו' וכו' וכו'. האם אתה ממליץ? כן, אני ממליץ על זה. אבל בתנאי שתעשה את זה עד הסוף. אפשר לשאול? כן. האם אתה ממליץ שבן אדם שמח יהיה לו לשאול למה אני שמח? כלומר, כאילו, או... או לשמוח בזה. לשמוח בזה. מה אתה חושב? שאלה מה אתה רוצה להשיג. מה זה מה אתה ממליץ? שאלה מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה שמחה יחסית, אתה שמח, תשמח, מה אכפת לך למה? ואחר כך שתהיה עצוב, אל תשאל למה. אומר לך, אתה עצוב, תהיה עצוב, בלי למה. אבל אף אחד לא רוצה שמחה יחסית, כולם שמחים בשמחה יחסית. אתה תדבר על עצמך, תדבר על עצמך, תקשיב. תקשיב משהו, כשאתה, אם אתה שמח, ואתה אומר, טוב, אני שמח, מה אכפת לי למה?
אז גם כשאתה עצוב, אתה אומר, רגע, למה אני עצוב? רגע, למה אני עצוב? לא יודע. אבל אם אתה בודק את המנגנון של עצמך, אז שמח, אתה יודע למה. כשאתה עצוב, אתה יודע למה. אז אתה יכול לשלוט, לנתב. פרדוקס מסוים, שאם זה מבוסס... בעיניך, אדוני, יש פרדוקס. בעיניי כרגע בשכל. אם זה מבוסס על שקר, שאולי השמחה... מה מבוסס על שקר? השמחה היחסית. כן. אם מבוססת על שקר, והבן אדם יודע שזה שקר בתוכו, ובכל זאת איך הוא שמח? אז מה התשובה? הוא לא באמת שמח. או שהוא לא באמת שמח, או שזה לא שקר, או שיש אופציות. ככל שאתה יותר בטוח, ככה שמחה יותר אמיתית, או במילים אחרות, ככל שאתה משקר, אתה שמחה יותר טוב, ככה אתה יותר שמח. אבל אתה בא ואומר שאם אתה מבוסס על שקר, אז אתה שמח. כן, אז אולי יכול לרצות את זה. הוא לא יכול לרצות, ואז הוא לא יכול לשמח גם מדברים יחסיים, לא יכול. נכון. אז עצם זה שהוא שמח יכול להעיד על זה שבתוך הוא חושב שכן, יש אופציה ושינו בדרך. נכון. זה מה שאמרתי קודם. זאת אומרת, השכל שמח מזה שהוא מתקרב לאופציה שנמצאת מחוץ לשכל.